בקשת שר המשפטים לוין, ולמעשה דוחים את הדיון בעניין אי כינוס הוועדה לבחירת שופטים? אני לא יודע כמה זה מהותי. אתה יודע, בית משפט לפעמים נעתר לבקשות של מי מצדדיה, מבעלי הדין, ופה טוב שהם נעתרו לבקשתו של שר המשפטים. אני מניח שאם הם לא היו נעתרים, אז הייתי תוקף אותם, ולכן אני מאפשר לך לברך אותם. אני נדב לא תוקף שופטים, ולא תוקף את בית המשפט. יש מורכבויות שצריך לנהל בחברה הישראלית, וצריך לעשות את זה בשום שכל, בשום שכל, ובמתינות הדעת. וצערי, אני אומר את זה בכאב, לא כל השחקנים במגרש נוהגים בדרך של מתינות, ובראש ובראשונה אני... נשמע, אני לא, שוב, אני מאוד מאוד נזהר במילותיי, ולא מדובר בביקורת אישית, אלא בביקורת מקצועית, אולי גם ציבורית. אני חושש שהיועצת המשפטית לממשלה, כשהיא נוקטת פעם אחר פעם עמדות לעומתיות לממשלה, ולכנסת הנבחרת, ולקואליציה הנבחרת, ומביעה עמדות שוב ושוב ושוב שנוגדות את הממשלה, אני חושב שהיא חורגת מאזור המחיה הטבעי לה כיועצת משפטית לממשלה שבאה לשרת את מדיניות הממשלה על פי חוק, כמובן על פי חוק. זאת אומרת, הרי לא מדובר בממשלת ישראל בחבורה של פורעי חוק, מדובר בממשלה שמורכבת מאנשים בעלי שיעור קומה, רובם הגדול, חלקם הגדול, ואנשים חושבים, אנשים ששלטון החוק...